שלום לתלמידים מתעודת הוראה, אתם כאן כי לקחתם קורס חובה. הגעתם לרק על עשרת הדיבות, הגדולה של המורה, החוקים והחובות. נער חובות טלפונים, מתיישב במקומות. אין שני לרושם ראשוני רוצה להיות מקצועי, תהיה בעל ידע. לא צריך הכל, אבל קצת זו לא אופציה. לא תדע לנו אותו יותר שתי שאלות, והתלמיד עליך לא יסמור. להגיע לפניהם, להסתכל בעיניהם, לעמוד לפניהם, לשרוק או לנגן, להפעיל את התלמידים, ואתם גם מה לכל תלמיד, וחילון בסוף שיעור ממש כבר לא יזיק. שתיים, חוויה לעניין את התלמידים, לא להיכנס, כאילו, זו כיתת יורים, חשוב שהם יחוו, ולא רק ישתקו, ימחיזו בכיתה, ולא רק ישבו. יוסי, דני, בכלל קוראים לי רני. כינוי זה לא לאיש עם משפחה גם לא קליף, גרוע בסחירת שמות. זה מה זה לא מגניב? תכין, תגשים, תתאמן, תשנן, העיקר שתזכור שרני, דני? זה השם. הלו? שלום, זו המורה מיכאלה. מה, המורה? מה הבן שלי עשה? הכל בסדר. בלי פאניקה. אז למה התקשרת? אני לא מבינה. שומעת? רני נגד צורה? מופלא. שלום, המורה. מתנצל על האיחור. ב-8 בדיוק מתחיל כאן השיעור. אני יודע. אבל בסוף למדתי ממך. נאה דורש, נאה מקיים. קביעות מתחילה בלתת דוגמה אישית, לבקר את עצמי ורק אז את התלמיד. מעייף, דיסיזיקי, אבל יחשוב תמיד תמיד. אפילו תורם בתכונו של התלמיד. לכל אפסילון יש דלתא. לא, זה לא הגבול הזה. גבולות של הכיתה זה דבר טיפה אחר. גבולות יוצרים, מחייב כיתתי מוגן. לא ממש. אך לפחות בלי בריונות ובלגן. כתוב תעשה אל תעשה דבר ידוע ומוכר. בלי מכות על לבוא. ולא להגיע מאוחר. אין חשוב מי דיבר אהבה. זו אנרגיה, הופעה, ביטחון עצמי והכנה. אבל מה? לא אוהב את כל התלמידים. גם את החצופים וגם את המפריעים. אז כמה אהבה מתבטאת במעשים, זה חיבוק, סבסבתות, דאגה לאחרים, התחשבות, סובלנות, עם חיוך על הפנים, וחמלה מקשרת לדיבר השביעי. אמפתיה בונה בינינו קשר חיובי. לא לרחם זה לפתוח את הלב, להיכנס לנעליים, להבין את הכאב. תגידי, למה תלמידים נושרים? עוני, לחץ קבוצתי, כישלון ממבחנים. מורה אמפתית מסתכלת בגובה העיניים, מתנצלת עם טועה גם פעם או פעמיים. היא מנחילה מההתחלה התחושה לתלמידים שהם טובים, מוכשרים, מצליחים ומדהימים. מתוך הכישלון להדגיש את ההצלחות, להזמין לשיחות. בבקשה בלי עטפות. את הדיבר השמיני, אתם יודעים אותו מאוד, זה אמון ביכולת. זה כבוד, כבוד, כבוד. זה לראות כל תלמיד כפרט מתוך מכלול, לתת את הכבוד להאמין שהוא יכול. להתייחס לתלמיד כמו אורח בביתך, לקבל אותו כמו שהוא, לתת לו עוד תקווה, להתגלגל על גלגל המזל החיובי, ואם צריך לעבור להציג מעט השלילי. התלמידים סקרנים, בוחנים את הגבולות, תפקידנו כמורים, לאפשר לזה לקרות. דיבר 9 זה חיזוק ויש 3 סוגים, ויזואלי, מילולי ומוחשי ללא מילים. שומעת חיזוקים ממכרים כמו סמים. הבמינון הנכון זה מניע מצוין, הרי אפשר לחבק ולדרוש בו בזמן. אז זה קצת בהביוריסטי למידה בהתניה, אבל עדיף תמיד חיזוק על פני האנישה, ומעלה דימוי עצמי יוצא להתנהגות טובה. הדיבר 10 זה גם את וגם אני. הדיברות לא יעמדו אם זה חד-כיווני, לכן כל מה שקורה צריך להיות כאן הדודי. אחריות זאת המילה, על ואתה, כל העולם, על עצמי, על האח, אחריי זו מנהיגות, אחריו זו אמונה, אחריות כאן של כולנו, אם שום דבר לא השתנה. אז עכשיו נסכם את הדיברות להידברות. אמפתיות, אהבה, אמפתיה וחיזוק. כבוד, חוויה, הדדיות, מקצועיות, גבולות ברורים וכמובן גם עקביות. בסוף מה למדנו? מורות מצוינות, שואפות לקיים את עשרת הדיברות. לא לשכוח לקיים את עשרת הדיברות.